שלום, קוראים לי גדי וייסמן, הגעתי לאיציק דרימר, המרכז לבריאות. אחרי כאבי גב איומים, נפצעתי ב-2006 בלבנון. עשיתי הרזיה, והתחלתי בעצם לרוץ ולעשות ספורט, ואז בעצם לא היה לי איזון בין הרגליים. מה שאיציק עשה, הוא עשה בעצם את האיזון, ועזר לי מאוד גם לחזור לספורט כמו שאני אוהב. הגעתי לפה עם אבא שלי. אבא שלי גם כן קיבל נפילה, ואבא שלי בן 90 עוד מעט, והוא עזר לו מאוד בכל הקטע של ההליכה, בקטע של החרדה, ואני רוצה להגיד לו תודה רבה.